מכובדי ראש הממשלה, יושב ראש הכנסת, נשיאת בית המשפט העליון, השופטת אסתר חיות, הרמטכ"ל לשעבר חבר הכנסת בני גנץ, אזרחי ישראל היקרים, מכובדיי כולם. אני מתכבד לפתוח את הישיבה הראשונה של הכנסת ה-23. היום יום שני, חף באדר התשף, 16 במרץ 2020. מכובדיי, אדוני ראש הממשלה בנימין נתניהו, מכובדיי חברי הכנסת ובראשם הרמטכ"ל לשעבר, נשיאת בית המשפט העליון, אדוני יושב ראש הכנסת, מזכירת הכנסת, אזרחי ישראל כולם, אזרחי ישראל מותשים ממערכת וממערכות בחירות שמחייבות אותם לחדד את ההבדלים בינינו. אנחנו מחכים ליום יום, לשגרה שבהם נשוב לעסוק במכנה המשותף, בשותפות הגורל של כולנו, שבאה לידי ביטוי בצורה ברורה כל כך גם במשבר הנוכחי. העם בישראל תמיד ידע להתווכח, אבל הוא עייף ומודאג עכשיו. אנחנו זקוקים למנוחה, אנחנו זקוקים לריפוי. יקיריי חברי הכנסת הצופים בנו במקום שבו הם נמצאים כרגע, מפאת אילוצי המקום והזמן וההוראות, אתם נבחרי העם. הפוליטיקה רחוקה מלהיות מושלמת, אבל פוליטיקה נועדה להיות אומנות האפשר. והרבה פעמים תפקידה של הפוליטיקה הוא לשמש כאומנות הפשרה. כן, הכוח והפשרה. בבסיסה של הדמוקרטיה עומדת ההבנה שמה שמייצר הרבה פעמים את הכוח להתפשר, לעשות פשרות כואבות ועמוקות, הוא רצון העם עצמו. עם שחלוק בדעותיו בצורה עמוקה ונוקבת, ועדיין חייב למצוא דרך לחלקל את מעשיו ופעולותיו המשותפות. חוכמת הכורח היא חוכמה שלפעמים צריך להשתמש בה. הכי נוח לדחות את נוסחת הפשרה אם יש אלטרנטיבה. אבל לפעמים, חברותיי וחבריי, פשוט אין. המשבר הפוליטי הנוכחי הוא אמיתי מאוד. כן, הוא עמוק מאוד. הוא חוצה אותנו לשניים. ועדיין אין ברירה אחרת, כי אין לנו עם אחר, כי אין לנו מדינה אחרת. בדמוקרטיה, את השלטון אולי אפשר להחליף. את העם אי אפשר להחליף. לא את חלקו, לא את מחציתו האחרת, ולא את האחרת. נועדנו כולנו לחיות כאן, כל שבטי ישראל. לכן, מכובדיי, רק בקשה אחת לי עליכם. תנו לעם הזה ממשלה. אבינו שבשמיים, צור ישראל וגואלו, ברך את מדינת ישראל, ראשית צמיחת גאולתנו. הגן עליה בעברת חסדך, ופרוס עליה סוכת שלומך. ושלח אורך ועמיתך לראשיה, שריה ויועציה, ותקלם בעצה טובה מלפניך. חזק את ידי מגיני ארץ קודשנו, והנחילנו אלוהינו ישועה, הנחילם אלוהינו ישועה, ועטרת ניצחון תאטרם, ונתתה שלום בארץ, ושמחת עולם ליושביה,
כך כתבו מחברי התפילה הזו הרב הרצוג ואגנון. וברשותם אוסיף, ונתת שלום בארץ, בריאות ושמחת עולם לכל יושביה.